4 בסדין 1? כן. 4 בסדין 1. מעשה בסדין ירקרק ודקיק, מגועץ ומבריק, שף עם הרוח ביד החלון הפתוח, ובדרך הכרם שכב במוח. בא שקט שקדן, צהבהב זהבהב. מהיר ופטפטן, חושב ומתוכנן, ודפק. פיק, פיק. יש שם בסדין? אין קול ואין עונה. קפץ ונכנס הפנימה. בא חרוב דק ארוך, יבש ומתוח, יציב וקשוח. דפק, דפוק, דפק. מי שם בסדין? אני שקד שקדוני. אפשר להיכנס? ואתה מי? אני חרוב חרובוני, אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. הלכה ובאה גברת תאנה גרגרת. רגשנית ובוכייה, פחדנית אך עמוקה, והיא דפקת ואומרת. דפק, דפק, דפק. מישהו בסדין? אני שקד שקדוני. ואני חרוב חרובוני. מי את? אני תאנה גרגרת. אפשר להיכנס? בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה. הלכה ובאה בננה רעננה. שתלטנית ורועשת, אמיצה וסוערת. פיק טוק פיק! מי שם בסדין? אני שקד שקדוני. ואני חרוב חרובוני. אני תאנה גרגרת. ואת מי? אני בננה רעננה. אפשר להיכנס? בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה. השכימה בבוקר מרגלית הקטנה, קטנה ומטולטנת, אנרגטית כמו שועל. מברכת השקדיה בט"ו בשבט. היא מצאה את הסדין ואת כל המגדנות והריקה. השכיבה אותם יפה על שולחנה וכיסתה כהלכה. השכבו לנוח לצד החלון הפתוח. The end.